אחלה בוקר רייס אסמאעיל. איזה בוקר יא אללה. הנה הולכים להרים את הרשת. אנחנו מול מרינה תל אביב. הנה הקצה. ככה מסמנים את ההתחלה של הרשת. זה המצוף. זה ההתחלה. זה ההתחלה של הרשת. הנה הרייס סומעה התחיל להרים. בסמילה. הנה יפו, רואים אותה. אין על יפו. יאללה, נתחיל להרים. סרטון שני, נעדכן אתכם מה היה. הנה כנראה היה תפוס בסלע, השתחרר. הנה הקצה. יאללה. מה אסמאעיל, יש משהו בקצה, רואים? הנה הדגים, תראה לנו דג ראשון. יא עיני. הדגים של רמי, שדרות ירושלים 29. עוד מעט נסיים, ניקח את הדגים לחנות, נפרק אתכם. אהלן וסהלן.